קוריירה, 2-0-8. חבר'ה גדולים. הנה זה בא, כדור ראשון, יוצא לדרך, זאת הפועל גליל עליון עם רועי הובר, הקפטן שלה, מוציא אותנו לדרך עם המשחק. האיש ממוצא ארגנטינאי. הנה ספנסר וייט, הוא לוקח את הזריקה, גולדנברג בן שתיים, נכנס יופי של מסירה, ו... תארץ, אבל יש סל, בהחלט יש סל, ראשון להפועל הפעולה. בואו נראה שוב את קייסי שפר. נדי בודיר בא לעזור, הנה מגיע הסוויץ', עוד מסירה, מוריירה, לוקאס גולדנברג, יופי של כניסה אל הסל, הוא אחד השחקנים היותר מסקרנים. גם עבורו, עונה ראשונה בליגת העל. הנה הסל הראשון של גליל עליון, סלבו. הובר. ניסה להיכנס, יופי של כדור! מוריירה, נאטי בודיר, ספנסר וייס, גולדנברג, תופס עמדה לשלוש, וקולע! הנה השלושה הראשונה שלנו לערב. ננסה ומצליח עם עבירה! ברנדון גרט. בינתיים קייסי שפרד. ובסוף יוצא, הנה בא אמסלם! ולא מצליח לקלוע, לא נכנס לו הכדור. קייסי שפרד עד הסוף לשתיים קלות. סנפורד בצד השני כבר רץ, גארט כבר בתוך הצבע רוצה את הכדור, מקבל, ינסה לחפור על צ'וברוביץ', מצליח לחפור, איזה גג, לטי בודיאר. הייתה לנו עוד חסימה של לטי בודיאר. זה שם שיהיה מגניב לומר אותו, בצורות מסוימות. הביט לשעון, רואה 7, 6, 4, 3. לטי בודיאר בין כולם נכנס עם הקרש, לא קולע. צ'וברוביץ' גם לא קולע. הנה התיקון, שאף אחד לא מפריע. מוצאים, הובר, 5, 4, 3, קופץ, זורק, וואו! אני זוכר את אותם ימים שדינמו ססר הצליחה להביא אליפות היסטורית בליגה האיטלקית. רומאו סקטי, המאמן שלה. הופה! עם נגיחה קיבלתם, אה? ראיתם? אנחנו לא סיימנו רבע. הם כבר עם 9 ריבאונדים בהתקפה. הסייג, מקפץ לו, מוסר לו. והנה צ'וברוביץ' משלים את זה. חבר'ה, רבע ראשון עם המון דנקים. הסייג מצליח, הנה ספנסר וייס עם פלג שנצמד אליו, לוטרטים, מורידים להם שעון יפה. מה עכשיו יקרה? יהיה ספנסר וייס לבד, וכשהוא לבד הוא קולע. ספנסר וייס, 3 נקודות. מייקל בוטוול. מייקל בוטוול נותן לאמסלם ל-3. הופה! איזה שלשה גדולה! סופר כבר 5. לטי בודיאר עם 2, ושם את זה. 3, 2, פלג נותן, בוטוול, זרוק, זרוק, זרוק! יש לו! בוטוול, מה עושה בוטוול, מוסר, נותן את זה, יותר קררה, בוטוול ל-3, גם זה נכנס לו! 25-21. ספנסר וייס, אנחנו כמובן תכף נמשיך לספור עוד ריבון בהתקפה, לוטטי, מוריירה, יש לו. ונותן את זה לגארט, זורק, יש לו. עובר, מוריירה, לא מוסר עוד, לטי בודיאר, לא טוב, ויש להם. נסה קצת לברוח, עכשיו מוסר, רק לבן אדם הלא נכון, לוטטי עד הסוף, סל פשוט, 2 נקודות נוספות. לזכותה. את הכדור, מוריירה לא נכנס ופנוי לגמרי וצולף ל-3! מוריאל לוטטי! ספנסר וייס ו... ספנסר וייס, לוטטי, הנה בא פעם נוספת מוריירה ויש מי שיתקן! לא דרך! את החלוקה לרבעים.
הנה איבוד כדור, סנפורד עד הסוף, מול שפר, שם לו שתיים. סנפורד לא מצליח למסור, כמעט איבוד כדור, רוזנבאום מוסר יפה. גארט, רוזנבאום מרים שלוש, יש לו! גולדנברג. שוב אצל לנדי בודיאר, מסירה נהדרת, ומוריירה כמעט שובר את הסל. אובר, מסירה טובה, אמסלם, ועוד בלוק של לטי בודיאר. מוריירה זה אצלו, גולדנברג, הסייג בצד השני, עד הסוף הסייג עם הקרש, לא סוגר סיפור, לטי בודיאר. הוא לוהט. יש לו כמעט דאבל דאבל ללטי בודיאר. נשאר עם העוד עם 10 נקודות. לא מראים את השלושה, אמסלם מנסה להיכנס, איזה יופי, כל הכוח! אמסלם, שוב נכנס עם הכוח, מוציא יפה לשלוש, יופי! שוויון! חן גיא מכניס כדור, בינתיים הובר טס קדימה את המגרש, הובר, מקפיץ שומר, הובר, והנה גלו לליון ביתרון. לו טאטי מכדרר, והנה לוקאס גולדנברג, כן! עברו לרוצה את היתרון. כמעט מאבד, אבל רק כמעט שפרד לא מצליח לקחת לו. שוב זה מגיע לסנפורד, קולע! מוריירה לשפרד, לטי בודיאר רוצה וקולע! שלוש! אובר בורח יפה, עכשיו באה המסירה, סנפורד עם הנעליים, אבל לא מצליח לקלוע, וספנסר וייס טס את המגרש, לטי בודיאר איתו, וייס, שם שתיים. ובוטוויל שומר את זה, אבל הולך לשפרד, ואופי של עבודה של הובר, לקח לו את זה כמו גדול, רוזנבאום חופשי וצולף. רוזנבאום, לרוי הובר. את הכדור, וגארט, אתה לבד, היית לבד, אבל אתה שם שתיים, פסק זמן מיד, פרל נמאס לו. שפר, גם גארט מגיע לעזור, הובר מנסה לברוח, עכשיו מקבל את לטי בודיאר מולו, עוד עובר, מסירה יפה מאוד, אבל סנפורד מצליח לשים סל. גולדנברג מוריד את זה, הסייג, משתחרר יפה, ספנסר וייס, זורק שלוש, ככה עושים את זה נכון. שלוש נקודות ספנסר. הובר רוצה שלוש, מקבל שוויון. הסייג מוציא החוצה, שפר גם הוא קולע. קרב שלשות אנחנו מקבלים פה. מה עושה סנפורד? נכנס, עוצר, זורק, יש לו שתיים. היתרון של גלילאו בנקודה. תומר הסייג עוצר, זורק שלוש, תומר הסייג. פלג מנסה, מצליח, כמעט, יש את ליאו קררה, בין שניים, שם את זה בפנים, לא סוגר סל. הנה נועם אביבי, מוציא את זה, לוטאטי, ספנסר וייס, הסייג, עוצר, זורק, יש לו! תומר הסייג עם שבע נקודות. ספנסר וייס נותן את זה ללטי בודיאר, והוא עם הדנק 17 נקודות, ושוב כדור אצל אפולה, והנה אביבי לעוד שתיים קלות. סנפורד כדור בורח כמעט, רוזנבאום מקפיץ את השומר שלו, יופי של מסירה, סנפורד האם זה יסתיים בשתיים? בטח, עם עוד נגיחה גם של ברנדון גארד. לוטאטי שפר, מוציא, לוטאטי לשלוש, יש לו! שלוש, בראש. נכנס, מצליח לקלוע, עובר את כולם אורי אובר, איזה משחק נהדר יש לו בינתיים. סנפורד, מול מוריירה, נכנס, מוציא, אובר, רוזנבאום, גלי בית רון! שפר. נועם אביבי
יש תיקון, יש סל. בוטוול רוצה, גם ברנדון גארט רוצה. אובר במי בוחר, בקררה, לשלוש, שם את זה! ליאון קררה! עם רוזנבאום עליו, שש שניות, מקבל את העזרה. לוקאס גולדנברג לא קולע, וספנסר וייס לוקח, שפר נכנס, שפר עם עבירה. שתי נקודות, פלוס עבירה, ילך אל הקו. לוקח קררה, צריך את העזרה. סנפורד עכשיו, לבוטוול, לשתיים, בוטוול, קולע! כמעט מאבד. שפר, מוסר, מוריירה! לא קולע! היה לו ממש מסלול פנוי אל הטבעת, שהוא בוטוול. ונבלם על ידי לאטי בוטייר, מי לוקח בסוף מה שופטים אומרים, נגיעה, וזה כדור. שעון ממשיך לרדת, 4, 3, 2, ספנסר וייס, לא לוקח זריקה, עכשיו זה בא, עם הקרש, לא טוב. למי משאירים? לבוטוול, להובר, שיהיה את ההתקפה הזאת. רוי הובר, נכנס, וזה מגיע לגארט, ובול הוא דרך על החור, צלח הכדור. איזה עיבוד שטותי. ננסה לעצור אותו. שפר מול אמסלם, שפר מוסר, והנה הגנה נהדרת, לא הייתה שם עבירה, ועכשיו הובר טס למגרש, אבל גם שפר, שוב הובר, מי שם בפנים? לא טן אמסלם, אין שיקה לעבירה. לאטי בוטייר רץ למגרש, אפולה תנצח! הכדור של רוי הובר, צריכים פה שלושה עם עבירה. סנפורד, הלך הכדור, זהו, אפולה מנצחת ומעפילה לרבע גמר גביע ווינר.